5:24 בסטודיו ריקוד, ויטה מספרת כמה הבן שלה חמוד, שהוא אוכל טוב ושוטף את הכלים, עובד בהייטק ומשלם על חברים. זאת אהבה, מיד אני יודעת, אני זז למרות שהייתי לפניו. אנה ואיליה מתחתנים אחרי 3 שנים, כנראה זה רציני. אנה ואיליה מתחתנים, אבל יש חברים שלהביך אותם צריכים. 6:32 יוצאים לבית קפה, חשבה יבוא על מזדה או משהו יפה. הגיעו ברגל עם חיוך על הפנים, עשה מסע קומטה יותר קשה מלוחמים. זאת אהבה, מיד אני יודעת, היא קצת תסבול, אבל תהיה טבעת. תן את הגינס ומוזג לה, על קוד הוא מספר לה, ועפים על החיים. נרדמת אבל חיוך נותנת, קוריאה היא חופרת, מתוקה מהחיים. 3:30 בלילה בפיפה הוא שיחק, לחדר נכנסה, נתנה מבט דוחק. למחירה יש חלקים של סוני, ומאז הוא כמו ארנב ביוני. מסי אין יותר מסי, אין יותר רונלדו, מקפלים את הבגדים. סינים אוהבים רק סינים, איליה וסינים, עוד מעט כבר חיתולים. קהלים, קמלים, קמלים, קמיה. הם גרים עכשיו ביחד, זה ממש כמו חלום. תוריד את הנעליים ורק אז קבל שלום. ממש לפני דקה, זה כבר לא רק אירוסים, ושימשיך לעוד אין ספור שנים. תגדין תגדין. אנה ואיליה מתחתנים אחרי 3 שנים, אתם גדולים מהחיים. אנה ואיליה מתחתנים, ואנחנו מאחלים שתהיו מאושרים.